בעזרת השם נראה היום משהו מפרשת נוח, פרשה של השבת הקרובה. תודה ונזכור שהתורה יש בה שיש לתורה 70 פנים ורובד ועומק בתוך עומק. כי התורה זה, מכיוון שהתורה היא אלוקית, אז הקדוש ברוך הוא בתוך התורה מכניס, נרמזים בזה אין ספור סודות. היום אנחנו נראה קטע קטן מתוך הפרשה ונתבונן קצת לעומקם של הדברים. בשעה שהמבול הפסיק, הרי פרשת נוח זה פרשת המבול, כשהמבול הפסיק אז כתוב שנוח רצה לדעת האם הארץ כבר יבשה, ואז כתוב וישלח את העורב ויצא יצא ושוב עד יבושת המים מעל הארץ. אז שלח את העורב, מיד אחרי זה כתוב וישלח את היונה מאיתו לראות הקלו המים מעל פני האדמה. אז בהתחלה הוא שלח את העורב, לאחר מכן הוא שלח את היונה. אם נתבונן, האם אנחנו יודעים כמה זמן אחרי שהוא שלח את העורב הוא שלח את היונה? לא כתוב. כתוב ושלח את העורב ושלח את היונה, ואז התורה אומרת ולא מצא היונה מנוח לכף רגלה ותשב אליו אל התיבה כי מים על פני כל הארץ. ואז פסוק אחרי זה כתוב ויחל עוד שבעת ימים אחרים ויוסף שלח את היונה מן התיבה. זאת אומרת שנוח חיכה עוד שבעה ימים, עוד שבעה ימים הוא חיכה, ואז הוא שלח פעם שנייה את היונה. נשים לב שפה רשי מביא בשם חז"ל דיוק, ויחל הכוונה המתין עוד שבעה ימים. מה זאת אומרת? מה זה עוד שבעה ימים? שהיה גם קודם בפעם הראשונה בין העורב ליונה, בין השליחות של העורב לפעם הראשונה ששלח את היונה הוא חיכה שבוע ימים. זה לא כתוב, הכתוב עכשיו שהוא חיכה עוד שבעה ימים, הוא חיכה עוד שבעה ימים ושלח את היונה. אז מכאן אנחנו רואים, לומדים שהוא שלח את העורב, חיכה שבעה ימים, שלח את היונה, לא מצא היונה מנוח לכף רגלה, חזרה אל הטבע כי היה, עדיין הכל היה מלא מים. חיכה עוד שבעה ימים ויוסף שלח את היונה מן הטבע, הוסיף פעם נוספת לשלח את היונה מן הטבע. ומה כתוב? ותבוא אליו היונה לעת ערב והנה עלי זית טרף בפיה וידע נוח כי קלו המים מעל הארץ. התחיל כבר להיות קצת, התחילו לראות כבר עצים, הביאה עלי זית. עכשיו אז זה שאנחנו עושים את כל החשבונות של הזמנים זה לא סתם, זה כמעט כל סודות הבריאה עומדים על החשבון של הזמנים שאנחנו עושים. תכף נראה, בהמשך נראה גם למה. היונה חזרה והביאה עלי זית טרף בפיה. מתי כתוב שהיא חזרה? ותבוא אליו היונה לעת ערב. אז שאלה, למישהו זה משנה אם היא באה לפנות ערב, בצהריים, בארבע אחר הצהריים? מה זה משנה שכתוב בתורה ותוסף עוד היונה לבוא לעת ערב? מה זה כל כך חשוב דווקא הנקודה הזאת? נגיד פירוש אחד על פי הפשט, זה לא, אנחנו רוצים להיכנס יותר לעומק, אבל על פי הפשט היה אחד מגדולי ישראל, היבץ, רבי יעקב עמדין. הוא כתב ספר שנקרא מגדל עוז על התורה, והוא כותב פה למה כתוב ותבוא אליו היונה לעת ערב. אומר פה חידוש מאוד מעניין, אומר זה היה יום שבת והיונה והיונים, ככה אומר, היונים לא קוטפות ביום שבת מהמחובר, הן שומרות שבת בעניין הזה, הן לא קוטפות מהמחובר. היא חיכתה שיהיה מוצאי שבת, היא קטפה את העלי זית ואז היא הגיעה לזה, ולכן כתוב בתורה לפי היבץ, לכן כתוב לעת ערב כתוב שהיא חזרה. והנה עלי זית טרף בפיה וידע נוח כי קלו המים. שאלה, המילה טרף, מה זה? מה זה עלי זית טרף בפיה? מה זה המילה הזאת, היא טרף? מה הכוונה? רש"י אומר ככה, טרף בפיה, עלי זית טרף בפיה, אומר אני שזכר היה. זה לא יונה נקבה, זה יונה זכר. מאיפה רש"י כותב? בפשט, מאיפה רש"י אומר שזה יונה
שזה יונה זכר. מה כתוב? ותבוא אליו היונה, תבוא, זה מילה של זכר או נקבה? אם זה היה זכר, כמה היה צריך להיות כתוב? ויבוא אליו היונה, לא ותבוא, ותבוא זה לשון. ויותר מזה, יותר חריף מזה, עלי זית טרף בפיה, לא בפיו. איך רש"י כותב שהיונה הזאת הייתה יונה זכר? על פי הפשט, איך הוא כותב את זה? אז נגיד, מהמילה טרף, אתם יודעים מה זה טרף? טרף זה לקח, לקח בחוזקה. וכתוב, עלי זית טרף, עלי זית לקח בחוזקה. ואיפה זה? בפיה. אז זה בכלל לא מובן. לכן, קודם כל, זה הסיבה שרש"י אומר שהיונה היה זכר. בגלל המילה טרף, שזה לקח, זה לא לקחה, זה, אם זה היה נקבה, איך היה צריך להיות כתוב? והנה עלי זית טרפה בפיה. מה זה טרף בפיה? אז למזה רש"י אומר שזה היה יונה זכר. אז בסדר, אז אם זה יונה זכר, למה כתוב בפיה? למה לא כתוב בפיו? היה צריך להיות כתוב עלי זית טרף. החליפו אולי שתי עונות בדרך. מה? אולי החליפו שתי עונות בדרך, הוא העביר לה, הוא פרף אותה והעביר לה נקבה. יפה, זה חידוש יפה. כיוונת לדברי המהר"ל מפראג. כן, המהר"ל מפראג אומר, המהר"ל מפראג, הוא שואל הרבה שואלים את השאלה הזאת. המהר"ל מפראג אומר שדרך הזכר להביא מזונות לנקבה, רגע שנייה, דרך הזכר להביא מזונות לנקבה, עלי זית יונים אוהבים לאכול עלי זית, זה גם כתוב במדרש. אז הוא לקח את עלי זית, למה זה בפיה? כי הוא נתן לה את זה. אז כיוונתם לדברי המהר"ל, מה שאמרתם. מה? אבל הוא שלח איזה? הוא שלח רק אחד. שלח אחד. רק הזכר דאג לנקבה. איזה צדיק היונה הזה, הוא דאג לנקבה. אז על כל פנים, מה שאמרתם, זה המהר"ל מפראג אומר את זה, שבאמת הוא שלח זכר, למה כתוב בפיה? כי הוא הביא את זה לפה של הנקבה. הוא דאג לה. אנחנו רק נגיד, כמה שנוכל ניכנס לזה, אבל כל הדברים האלה כתוב בזוהר הקדוש, שכל סודות הבריאה עומדים על הדברים האלה. אנחנו לא סתם מדקדקים בדבר הזה. עלי זית הרב בפיה, וידע נוח. לאחר מכן מה כתוב? ויחל עוד שבעה ימים אחרים. ויחל עוד שבעה ימים אחרים. אז כבר פעמיים הוא שלח אותה. בואו נזכור. שלח את העורב, חיכה שבעה ימים, שלח את היונה. חיכה עוד שבעה ימים, שלח את ה... רגע, בפעם השנייה חיכה עוד שבעה ימים, שלח פעם שנייה. והיכל עוד שבעה ימים, עכשיו זה השעה, כבר שלושה שבועות, ופעם השלישית, וישלח את היונה ולא יספה שוב אליו עוד. היא כבר לא חזרה אליו, היונה. איפה היא? היא לא חזרה לנוער, איפה היא? איפה היא נמצאת? כתוב בזוהר הקדוש פרשת שלח לך, דף קס"ד עמוד ב', מי שירצה לראות את זה, אומר הזוהר כך: התגלתה נשמה קדושה מאוד מגן עדן לרבי שמעון בר יוחאי ולתלמידיו, ואמרה לו, ואף אחד לא יודע עד היום, אני עכשיו אגלה לכם את הסוד, ככה כתוב בזוהר, אני אגלה לכם איפה היונה נמצאת, ואף אחד עד היום לא ידע את הסוד הזה, לאן הלכה היונה. עכשיו, לאט לאט נתבונן בזה. רש"י כותב התאריכים של שליחת העורב, שליחת היונה. למעשה, יש חשבון מהם התאריכים. מדוע? מכיוון שכתוב מתי התחיל המבול. המבול התחיל בי"ז בחשוון. היה 40 יום עד חודש כסלו, עוד 10 ימים, כי זה 40 יום, כף זין בכסלו. לאחר מכן, 150 יום התגברו המים. לא היה מבול, אבל התגברו עדיין המים, ואז התחיל להתייבש. רש"י עושה את חשבון של כל התאריכים שזה כתוב בפרשה, דילגנו מזה, כתוב, המסקנה של רש"י, את העורב הוא שלח בי' באלול, אחרי כל החשבונות, בי' באלול הוא שלח את העורב, אמרנו חיכה שבעה ימים, אז מתי הוא שלח את היונה, אם הוא חיכה שבעה ימים? י"ז באלול הוא שלח פעם ראשונה את העורב, פעם שנייה עוד שבעה ימים, י"ז ועוד שבע, כ"ד, והיא חזרה, ולפי היבט זה היה יום שבת,
ואז היא חזרה במוצאי שבת של קו ד' בזה, שזה בעצם בגבול של כבר נכנס א' בתשרי, נכון? חיכה עוד שבעה ימים, חיכה עוד שבעה ימים, אז יוצא, מתי הוא שלח אותה פעם האחרונה והיא לא זה, והיא לא חזרה? קו ד' ועוד שבע, א', איזה חודש? תשרי. תשרי, א' תשרי, מישהו מוכר לנו התאריך הזה? אומן, אומן ראש השנה, כן. באמת, זה באמת קשור לאומן ראש השנה. היונה באומן? מה? היא קשורה עם העניין של אומן, כן. היא לא באומן, אבל היא קשורה עם העניין של אומן. אני מאמין שיש איזה צינור שמחבר בין אומן לאיפה שהיונה נמצאת עכשיו. על פי דברי הזוהר, מה? מי ייתן לי עבר כיונה? מי ייתן לי עבר כיונה? זה הולך על היונה של נוח. זה הולך על הנקודה הזאת. אז יוצא, התאריכים האלה, י' באלול, י' ז' באלול זה היונה פעם ראשונה, כ' ד' באלול, א' בתשרי. למעשה, בתורת הסוד כתוב שהשלושה תאריכים האלה, למעשה כל בריאת העולם קשורה עם השלושה תאריכים האלה. אומר ככה, אומר הזוהר הקדוש, מהו סוד היונה? מה סוד היונה? אומר הזוהר הקדוש שהיונה באמת זה מלאך קדוש. רק שהוא הופיע בעולם הזה, מלאכים שמופיעים בעולם הזה, הם יכולים להופיע בכל מיני אופנים וצורות. אבל השורש שלהם היא בעצם מלאך. ברגע שלא יספה לשוב עוד, היא הלכה לגן עדן. המלאך הקדוש הזה הלך לגן עדן, ונמצא במגדל שאף אחד לא יודע איפה המגדל הזה, והמלאך הזה, היונה, המלאך, מחכה שמה. למה הוא מחכה? הוא מחכה שיתגלה מלך המשיח, וכשמלך המשיח יתגלה, הוא ימסור שיעור תורה. לפני כל מי שיזכה להיות בגן עדן אז יזכה לשמוע שיעור תורה, והזוהר אומר שהנשמות יפרחו מרוב תענוג שישמעו את השיעור תורה של המשיח. ולפני שהוא יתחיל את השיעור תורה, היונה, המלאך, ילך למקום נסתר בגן עדן שמעולם לא נפתח עדיין, עד לשיעור תורה של המשיח המקום הזה מעולם לא נפתח, וזה מגדל בגן עדן, ובמגדל הזה יש שם את הכתר של המשיח, והמלאך היונה ילך אל המגדל הזה, יפתח את המגדל פעם ראשונה מבריאת העולם, יוציא משם את הכתר של המשיח, יעוף למשיח וישים לו את הכתר על הראש, ועד שלא יתחיל להגיד דברי תורה, הכתר ירחף מעל הראש שלו, עוד לא ייגע בו, אבל ברגע שהוא יתחיל להגיד את השיעור, את הדברי תורה, הכתר ינוח על ראשו של המשיח, ואז יש שיעור, אנחנו עוד לא יודעים מה זה השיעור הזה, אבל זה כתוב, הזוהר הקדוש אומר, שהנשמות יפרחו באוויר מרוב תענוג ושמחה ואושר כששמעו את השיעור הזה של המשיח. זה אמור להיות השיעור הראשון של המשיח בזמן שהוא יתגלה. זה כך אומר הזוהר הקדוש לגבי סוד היונה. נגיד פה עוד פרט. בשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כתוב בגמרא במסכת ראש השנה את התאריכים של בריאת העולם. אדם וחווה, מתי הם נבראו? במה היה תאריך? למעשה, כתוב בפרשת בראשית, ביום שישי של בריאת העולם. והגמרא אומרת, איזה תאריך זה היה היום השישי של בריאת העולם? א' בתשרי. אם אנחנו הולכים, אם זה היה יום שישי, ומיד אחרי זה נכנסה שבת הראשונה, אם אנחנו הולכים ליום ראשון שלפני זה, התאריך הוא יוצא כ"ה באלול. זאת אומרת שבקף ה' באלול, הקדוש ברוך הוא התחיל לברוא את העולם. אז מה היה לפני קף ה' באלול? אם יום ראשון, ובראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, בארץ אתה טוב ובואו, ואומר אלוהים יהי אור ויהי אור, אז זה קף ה' באלול, יום ראשון. אז מה היה לפני זה? איזה יום היה לפני זה? היום לפני? מה? קף ד' ויום שבת. אז קו ד' באלול בבריאת העולם היה בעצם יום שבת. עכשיו אני רק אשאל אתכם, שייך להגיד שהיה יום שבת וקו ד' באלול, העולם עוד לא נברא. היה זמנים? אומר רבנו הרי הקדוש, כן, היו זמנים. זה זמנים בהבנה רוחנית מאוד מאוד גבוהה, אבל כן, היו זמנים.
היו זמנים. והתאריך קו ד' באלול אומר את זה, אומר רבן נוערי הקדוש, שלפני שהקדוש ברוך הוא התחיל לברוא את העולם בקף ה' באלול, היה תהליך שנמשך שבוע ימים. ממתי עד מתי? אם אנחנו הולכים שבוע אחורנית, מתי הוא מתחיל התהליך הזה? שרבן נוערי אומר, י' ז' באלול. התחיל תהליך, התהליך נמשך שבוע ימים, עד קו ד' באלול. כשהסתיים התהליך הזה, התחיל הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם בקף ה' באלול. שימו לב, אז התהליך שרבנו הארי מדבר עליו התחיל בי"ז באלול, מסתיים בקף ד' באלול, מזכיר לנו את העניין של היונה, ואחר כך התחיל לברוא את העולם, ובאלף בתשרי הקדוש ברוך הוא ברא את האדם הראשון. מה אדם וחווה עשו באותו יום שהם נבראו? מה הם עשו? מעץ הדעת טוב ורע לא תאכלו ממנו. אנחנו רק שנים כבר מאז, אכלנו ממנו, כי היינו כלולים באדם הראשון, אז אכלנו מעץ הדעת. מה נגזר באותו יום? מיטה. מיטה ו? וגירוש. ולא יספה יונה עוד לשוב. שימו לב את ההגבלה בין התאריכים של היונה. למעשה, איזה תהליך קרה, מה הקדוש ברוך הוא עשה? מי"ז באלול עד כ"ו ד' באלול. בתורה זה לא כתוב. למדוע זה לא כתוב בתורה? כי התורה מתחילה מכ"ה באלול, היא לא מתחילה ב... אז ממילא מה שקרה בין י"ז באלול לכ"ו ד' באלול לא כתוב, זה לא כתוב בתורה התהליך הזה. בתורת הסוד זה כן כתוב. התורת הסוד מגלה לנו מה שלא כתוב בתורה. אומר רבנו אריה הקדוש, למעשה השורש של הדברים נמצא בזוהר, אבל בהסתרה גדולה מאוד, ורבנו אריה מרחיב את זה. והוא אומר, היה תהליך שנקרא בלשון המקובלים סוד שבירת הכלים. סוד שבירת הכלים היה מי"ז באלול עד כ"ד באלול. מה זה שבירת הכלים? כמובן שזה סודות מאוד מאוד גדולים, כל העניין של השבירה של הכלים. אבל אם אנחנו אומרים את זה בקיצור ובתמצות, בסוד שבירת הכלים למעשה הוכן לכל העולם, לכל הבריאה, לכל הנשמות, ובעיקר בשביל עם ישראל, כל הניסיונות, הקשיים, ההתמודדויות שכל יהודי עובר מבריאת העולם ועד שיבוא משיח צדקנו, הכל הוכן בסוד שבירת הכלים. זאת אומרת שבעצם בריאת היצר הרע וההכנה לניסיונות שלנו, להתמודדויות שלנו, היו בין התאריכים האלה, שהכלים, זה מושג רוחני, רק משתמשים במושגים גשמיים, אבל זה דברים רוחניים כמובן, עמוקים מאוד, שהתהליך הזה התחיל בי"ז באלול, התחיל הכל להישבר. מה כתוב בי"ז באלול לגבי היונה? בי"ז באלול כתוב לגבי היונה, ולא מצא מנוח לכף רגלה. למה היא לא מצא מנוח לכף רגלה? הכל נשבר, הכלים נשברו. בקו ד' באלול נגמרו הכלים להישבר, זאת אומרת שנגמרו הכלים להישבר, מה זה אומר? שכל ההכנה לניסיונות, לקשיים, להתמודדויות של כל יהודי עד בית משיח צדקנו, הוכן. באותו יום, אומר רבנו אריה הקדוש, בקו ד' באלול התחיל להיות תיקון העולמות. כי הקדוש ברוך הוא, עד שהוא ברא את האדם הראשון, הוא שבר הרבה, נשבר הרבה, חצי תוקן וחצי נשאר לנו לתקן. אז בקו ד' באלול, בקו ד' באלול, נגמרה, אז זה נקרא שהכלי האחרון נשבר, נגמרה ההכנה בעצם למציאות היצר הרע בעולם. אני אומר, אומר רבנו אריה הקדוש, שבאותו יום הקדוש ברוך הוא התחיל לתקן את העולמות. הוא שבר, ועכשיו הוא מתחיל לתקן, אבל הוא תיקן עד חצי. למה הוא תיקן רק עד חצי? למה לא יותר? כדי לתת לנו את העבודה. וזה בעצם, הוא שיתף אותנו בכל מהלך תיקון העולם. ואז נקבע למעשה... ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אומר רבנו אריה הקדוש, מה תוקן? מה תוקן? בעצם מה שהקדוש ברוך הוא תיקן בששת ימי בראשית, זה נקרא כך שהוא תיקן את עולם האצילות. לא רק, אבל זה בעיקר, זה העיקר שאנחנו מתייחסים. תיקן ביום שבת, לפני שהוא התחיל לברוא את העולם, איזה חלק בעולם האצילות הוא תיקן? כתר דעולם האצילות. זה היה בקו ד'. כל זה כתוב בכתבי רבנו אריה הקדוש. שימו לב,
ועל קו ד' בלו זה היה הפעם השנייה, מה כתוב? ותשוב אליו היונה לעת ערב ועלי זית טרף בפיה. והזוהר אומר, מה זה עלי זית? הקטע של המשיח. כי בקו ד' באלול, בבריאת העולם, הוא תיקן את הקטע של עולם האצילות. משם בעצם נמשך העניין של קטר, של קטר, של ה, של המשיח. זה, לאחר מכן, והשאלה חיכה שבעה ימים, שזה בעצם ברא את העולם בהם, ושילח את היונה, שילח אותה, את נשמות ישראל עכשיו, לעשות את כל הבירורים ואת כל התיקונים. אז היונה, מצד אחד, 70 פנים לתורה, וכולם אמיתיים. מצד אחד זה מרמז על המלאך, כמו שכתוב, אמרנו בשם הזוהר הקדוש. מצד שני, זה מרמז עלינו, שמה אנחנו עכשיו הולכים ועושים כל ה-6,000 שנה בעצם, מה אנחנו, למען, כל עבודתנו, למה תכליתה, מה סיומה ותכליתה, שיתגלה משיח צדקנו, ויקבל את הכתר. לכן, ולא יספה היונה עוד לשוב. על פי זה גם נבין דבר נפלא. אמרנו קודם, שימו לב, היבץ לא עשה את כל החשבונות האלה. רק מצד שיונה לא כותפת בשבת, אז הוא אמר, למה היא שבה לעת ערב? כי זה היה שבת. ואיך זה מסתדר? הפירוש של פי הפשט של היבץ, עם כל המהלך על פי הסוד, שזה היה יום שבת. ולמה היא שבה לעת ערב? אומר רבנו הרי קדוש, באמת, ביום כף ד' באלול, תוקן, נשבר הכלי האחרון, ולעת ערב תוקן הכתר. איך זה מתאים בדיוק למה שכתוב בתורה? ולעת ערב שבה היונה ועלי זית ערב בפיה. עכשיו נתבונן, מה היונה, כל התהליך הזה, אנחנו רואים שבעצם הוכן פה העבודה של כל יהודי, של כל נשמה יהודית, עד ביאת משיח צדקנו. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. העולם הזה הוא עולם בעצם שיש בו יצרה, יש פה קלקול, יש פה שבירה, יש פה הסתרת פנים. אנחנו עוברים את, לכן אנחנו גם עוברים את הניסיונות. כל אחד עובר את הניסיונות שהוא עובר. מה העבודה שלנו בעצם? לחבר את מציאות העולם עם הקדוש ברוך הוא. הפירוש הדבר, ברגע שאדם יורד לעולם הזה, ואנחנו, כל אחד מאיתנו עובר עליו מה שעובר עליו, הניסיונות, ואם אנחנו נתבונן טוב טוב, עיקר הניסיונות של האדם, זה באמת לא כמו שהרבה פעמים אנחנו טועים מה שקורה בחוץ, אלא מה שקורה בתוכנו. כי רוב הקשיים וההתמודדות שאנחנו מתמודדים נובעים בעצם מהמציאות שלנו הפנימית. אפילו שאדם למשל, מישהו יכעיס בן אדם, יכעיס אותו מאוד. אם היית, אם אותו אדם שכעס עכשיו, כועס, היה במצב נפשי אחר, הוא גם לא היה כועס. אבל בדרך כלל, מה עושה היצרה? אומר לנו לתלות את הכל במה שקורה מחוץ לנו. אבל באמת, אם אנחנו נתבונן היטב, הכל תלוי בעצם מה שקורה בתוכנו. ומה התיקון של זה? מה התיקון? היצרה נמצא בתוכנו. למה הוא נמצא בתוכנו? בגלל שהקדוש ברוך הוא רצה שיהיה בתוכנו. כי הוא רצה את הירידה לעולם הזה, הוא רצה את העבודה שלנו, הוא רוצה את ההתמודדות הזאת. באופן כללי, מה העבודה שלנו? באופן כללי, מה העבודה שלנו? העבודה שלנו באופן כללי זה לחבר את המציאות שאנחנו חיים בעולם הזה עם הקדוש ברוך הוא. לדוגמה, מה זה נקרא לחבר עם הקדוש ברוך הוא? החיבור נעשה על ידי המחשבה, ההרגשה בלב והדיבור שלנו והמעשים שלנו. לדוגמה, אדם עכשיו יושב ואוכל. באכילה, איך הוא מחבר את האכילה לקדוש ברוך הוא? באיזה אופן אנחנו מחברים את זה? קודם כל אוכלים אוכל כשר. מתחילים מזה שאנחנו אוכלים אוכל כשר. ואחר כך מברכים על מה שאנחנו אוכלים. ברגע, למה אתה אוכל אוכל כשר? למה אתה מברך? למה אתה שותה כוס מים, מברך על זה שהכל נהיה בדברו? כי בעצם, כך השם רוצה שאנחנו נעשה. ומאיפה אנחנו יודעים שהשם רוצה את זה? הוא דיבר איתנו? מאיפה אנחנו יודעים שכך השם רוצה? זה התורה. זאת אומרת שבעצם התורה, המצוות, ההלכה והפירושים שהצדיקים האמיתיים מגלים לנו, הם מלמדים אותנו איך לחבר את המציאות שלנו בעולם הזה, איך מחברים את המציאות שלנו בעולם הזה עם הקדוש ברוך הוא, עם אור אין סוף. אנחנו אנשים קטנים, אנחנו חיים פה בעולם הזה. אנחנו עוברים גם הרבה פעמים הרגשות, מחשבות, דיבורים של שטויות. אבל ברגע שאנחנו, ככל שאנחנו מתחברים יותר ויותר עם התורה, בעצם אנחנו מתקנים את המציאות של מתקנים את המציאות של העולם הזה. אדם עוסק במסחר, מסע ומתן, קונה, מוכר. האם הוא יכול לחבר את המסע ומתן, את המסחר עם הקדוש ברוך הוא? בסדר, הוא יכול להתפלל שהוא יצליח. אז זה גם בדרך כלל בשביל עצמו, הוא לא רוצה להיות בחובות, הוא רוצה שיהיה לו הרחבה כלכלית. איך מחברים את המסע ומתן
איך מחברים מסחר? אדם יש לו עסק, אדם יש לו חנות. איך הוא מחבר את זה עם הקדוש ברוך הוא? באיזה אופן? מה? מסר מתן באמונה. ומה זה אומר? זה נכון. אבל מה זה אומר? מסר מתן באמונה? יכול להיות בדוקים של ההלכות. בדיוק, בדיוק. על פי התורה. אדם בודק, אם אדם, באמת כל אדם שעוסק במסחר צריך ללמוד את ההלכות, חושן משפט. חושן משפט זה פרק שלם של התורה שעוסק איך עוסקים במשא ומתן. אם נתבונן, נראה שבעצם אין לנו חלק בחיים שלנו, אין לנו חלק בחיים שלנו שלא קשור בעצם, שהתורה לא אומרת לנו בעצם איך להתנהג בזה. על ידי שאנחנו עושים, מתנהגים על פי התורה, בעצם אנחנו מתקנים את העולם. אותו חלק שנשאר לנו לתקן, אנחנו למעשה מתקנים את זה על ידי שאנחנו מתחברים במחשבה, בדיבור, במעשה, בהרגשת הלב, אנחנו מתחברים, אנחנו הולכים על פי התורה, זה מעלה. על ידי זה אדם מעלה בעצם, זה, בלשון המקובלים זה נקרא ניצוצות קדושה. את הרוחניות האלוקות שיש בעולם הזה, אנחנו מעלים את זה למקום מאוד עליון. אחרי 120 שנה אדם מתחיל לראות מה הוא פעל בעולם הזה. בעולם הזה בדרך כלל לא רואים, לכן יש לנו אמונה. ויש ליהודי, מצד הנשמה האלוקית שבתוכנו, יש לנו אמונה. כי באמת גוי לא יכול להבין את הדקדוקי הלכות שלנו. יש הלכה, לפני 15 שנה בערך למדנו איזה הלכה, בבשר וחלב, הייתה סיר מלא בשר, טיפת חלב נפלה בדופן מבחוץ, התחלנו לדון בכל זה, האם זה אוסר את התבשיל, לא אוסר את התבשיל, זה, האם יש כנגד 60, לא כנגד 60, עכשיו כל הטיפה הזאת בלועה בתוך הסיר, תוך כדי התפלפלות וקושיות, חשבנו פתאום עצרנו לרגע, ואמרנו לעצמנו, מה היה קורה אם גוי היה נכנס, הוא מבין עברית, הוא היה שומע אותנו מתפלפלים על טיפת חלב שנפלה בסיר בשר מבחוץ, נבלעה בדופן שלו, ואנחנו מתפלפלים בשיעור, האם זה עשר את התבשיל, ויש לי איזה כל כך הרבה דעות ופלפולים. מה הגוי היה חושב? מה היה חושב? משעמם להם. משהו הסתובב אצלהם. מה אכפת לך מה טיפת חלב? תמלא, תגיד לי, כוס חלב נפל לתוך תבשיל בשר, עוד יכול היה יכול להבין שאולי יש בו איזה בעיה, לפי הדעות שלהם. אבל כל זה, למה? באמת, מה זה כל העניין של ההתעמקות בהלכה ובתורה? כל זה בעצם, העומק של הדבר זה לחבר את המציאות שלנו, של העולם הזה, לחבר את זה עם הרצון של הקדוש ברוך הוא. בזה אנחנו מתקנים את כל העולמות. אותו קלקול שהקדוש ברוך הוא במכוון, כדי לתת לנו את המקום של העבודה, יצר מי"ז באלול עד כ"ו ד' באלול, בעצם כל זה, זה בשביל העבודה שלנו פה בעולם הזה. אנחנו ודאי לא יודעים איך לעשות את זה. התורה מגלה לנו איך עושים את כל העבודה הזאת. לכן, בשעה שאדם מתנהג על פי התורה ועל פי המצוות, זה נקרא סוד תיקון היונה. זה ההכנה, לכן היונה היא מרמזת, כמו שאומר הזוהר הקדוש, מלמדת על המלאך שיביא את הכתר של המשיח וישים לו את זה על הראש בפעם הראשונה. מדוע? כי בעצם היא מרמזת על כל העבודה שלנו, וכל העבודה שלנו, השורש שלה וההתחלה שלה זה בדיוק בשלוש תאריכים שנוח שלח את היונה. בי' ז' באלול לא מצא מנוח לכף רגלה, התחיל שבירת הכלים. בכף ד' באלול ותשוב היונה לעת ערב ועלי זית הרב בפיה, זה התחיל התיקון של העולם, אבל הקדוש ברוך הוא תיקן עד חצי. אילו האדם הראשון, אדם וחווה, שאנחנו היינו כלולים באדם וחווה, הגברים באדם ואנשים בחווה, אילו היינו שומעים בקולו של הקדוש ברוך הוא, באותו יום היינו מתקנים את הכל. בשבת ראשונה כבר כל העולם היה בתיקון, לא שמענו, גורשנו מגן עדן, עכשיו אנחנו 6,000 שנה מתקנים בעצם את כל המהלך הזה של השלוש פעמים שהיונה מרמז התאריכים של היונה. אבל עכשיו נשאל שאלה, כל זה טוב ויפה, שזה נקרא תיקון היונה, הבחינה הזאת, איך מתקנים את זה? על ידי שאדם זוכה לשמור תורה ומצוות. אבל כולנו יודעים שלא תמיד אנחנו מתחילים להיות הצדיקים הכי גדולים. הרבה פעמים אנחנו מוצאים את עצמנו, בפרט בדור שלנו, שאדם יודע את האמת, גם רוצה את האמת, ולא מצליח לחיות על פי האמת. האמת היא לא כל כך קל הרבה פעמים לחיות. כתוב, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. זאת אומרת, מה זה לא תטורו? זה לא עכשיו מילי דחסידותה, זה לא איזה מעלה של רבי שמעון בר יוחאי והבעל שם טוב. מה כתוב בתורה? מה זה ולא תטורו?
לשמור עיניים ברחוב. אני לא רוצה לשאול אף אחד כמה אנחנו זוכים לקיים ולא תטורו אחרי לבבכם, שזה אחד הדברים הכי קשים, וזה רק דוגמה אחת מיני רבות. זה עניין של כעס, עניין של הקפדה. כמה פעמים אנחנו לא עושים בדיוק מה שהתורה אומרת לנו. זאת אומרת, בכל הדברים האלה, איפה נעשה התיקון בכל הדברים האלה שאנחנו לא מצליחים לעמוד בהם, בבחינה הזאת. לא מצליחים להיות הצדיקים הכי גדולים. אז עכשיו דיברנו כל הסוד של היונה, נכון? שהיונה זה נקרא תיקון העולמות, תיקון עולם האצילות. אם נלך ונשאל את השאלה, אם באותם פסוקים שכתוב על היונה, אבל כל זה התחיל בשליחות העורב. העורב נשלח ביוד באלול שבוע ימים לפני זה. מה מרמז העניין של העורב? אומר, יש ספר מאוד מאוד עמוק, זה נקרא ספר הקרניים, הוא מקובלים בדורות הראשונים, וכל הספר נכתב על סוד העורב. כל הספר הזה זה נכתב על סוד העורב, ואומר הספר הקרניים, העורב, על מה מרמז העורב? העורב מרמז על התיקון שלא בבחינת היונה. אז איזה בחינה? כשאנחנו לא מצליחים להיות צדיקים. כשאנחנו לא מצליחים להיות צדיקים, ואז כשאנחנו לא מצליחים להיות צדיקים, מה אנחנו מרגישים הרבה פעמים? שכביכול דוחים אותנו, מגרשים אותנו, סגרים לנו את השערים, אדם עובר כל מיני הרגשות, כל מיני מצבים של הסתרת פנים. עכשיו, מה? המידע מהשיחה שהוא עורב ל... בסדר, תכף נראה. בסדר, תכף נראה. כשאנחנו מסתכלים על העניין של העורב, תשימו לב. וישלח את היונה מאיתו לראות הקלו המים. מה כתוב לגבי העורב? האם הוא שלח את העורב כדי לראות הקלו המים? וישלח את העורב ויצא יצא ושוב. מה זה ויצא יצא ושוב? מה הכוונה? הולך ומקיף סביבות התורה, הטבעה. הוא רצה לחזור לטבעה, נוח לא נתן לו. זאת אומרת שבאמת העורב לא נשלח לראות. לא כתוב שהעורב, הוא שלח את העורב לראות הקלו המים. מה הוא עשה לעורב? הוא גירש אותו מהטבעה. העורב רצה לחזור לזה, העורב רצה לחזור לטבעה, נוח לא רצה להכניס אותו לטבעה. יצא ושוב, העורב יצא ושוב, גירשו אותו, הוא רוצה לחזור לטבעה ומגרשים אותו. וכשהעורב כבר כעס על נוח, אז מה הוא אמר לו? רש"י מביא את זה, זה כתוב בגמרא במסכת סנהדרין. מה הוא אמר לו? העורב, אתה יודע למה אתה גירשת אותי מהטבעה? אתה רוצה את אשתי, את הבת זוג שלי. איך זה יכול להיות שהעורב אמר כזה דבר? בוא נגיד שנוח ידע שפת העופות. יש כזה דבר, הוא ידע שפת העופות. נוח ידע את שפת העופות. אבל העורב, אתה כזה טיפש? מה לנוח ולבת זוגתך? זה הדבר הכי... זה מה שמלא, תגיד, אתה שונא אותי. העורב אמר לנוח, למה גירשת אותי? כי רצית את בת זוגתי. אתה רוצה את בת זוגתי. יש טענה יותר מגוחכת מזה, מהדבר הזה? אומר ספר הקרניים, העורב רומז על כמה דברים. עכשיו, כדי שנבין את עומקם של הדברים, צריך לדעת, כל דבר בעולמנו, כל פרט בעולמנו, הוא מרמז על דברים רוחניים עליונים. לעתיד לבוא, שיבוא, שתהיה גאולה, ומלך המשיח התחיל ללמד אותנו, ואז נראה איך אין שום דבר, אין שום תנועה בעולם שזה לא מרמז על דברים רוחניים עליונים. יש לזה שורש. כל שכן, דברים שכתובים בתורה. התורה לא מספרת לנו עכשיו סיפור. מה אכפת לנו אם הוא שלח את העורב או לא? לא, הקפיד על העורב מאיזשהו סיבה. בסדר. נוח הקפיד על העורב, שלח אותו. עכשיו, מה זה חשוב לכתוב בתורה שהיא נצחית ואלוקית שהוא שלח את העורב? אומר ספר הקרניים, העורב מרמז על הגלות האחרונה של עם ישראל, גלות אדום. כי העורב מרמז על קליפת אדום. איפה זה כתוב? בגמרא. לא לחינה בא הזרזיר אצל העורב, אומרת הגמרא. לא לחינה בא העורב אצל הזרזיר. לא לחינה בא העורב אצל הזרזיר, אלא שמצא מין את מינו. כן, אני מבין שזה כתוב. עכשיו זרזיר בגימטריה זה משיח בן דוד. יפה. תכף זה, ניכנס קצת. אז שם כתוב, מי זה הזרזיר והעורב הזה? ועל מה זה נאמר? לא לחינם אלא מצא מין את מינו. קליפת ישמעאל, שזה הזרזיר, בא אצל העורב, שזה קליפת אדום. אז העורב מרמז על הגלות האחרונה, על קליפת אדום. אומר ספר הקרניים, כמה סיבות נוח שראה ששורש העורב זה קליפת אדום, בזה שהוא גירש אותו מהטבע,
יחליש את, את כוח אדום כדי להקל עלינו, כדי להקל עלינו את הגלות האחרונה. לכן הוא שלח אותו, ואין תיקון לקליפת אדום. קליפת אדום תחויה מהקדושה. זה בעצם הרע של אדום. מי זה הרע של אדום? הנכד של עשיו. מי זה הנכד של עשיו? המלאק. הוא היה הנכד של עשיו. זה החלק הרע ביותר שיש באדום. אז אומר ספר הקרניים שנוח ראה את כל המהלך הזה, לכן שלח את העורב, לכן שלח את, שלח את העורב. אז מצד אחד העורב מרמז על, על קליפת אדום. מי זה הצדיק שבעיקר מתמודד כנגד קליפת אדום? אם זה הגלות האחרונה, אז מי יתקן את זה בשלמות? משיח צדקנו. מה השורש של משיח? המשיח יש לו שורש. מי זה השורש של משיח? מה? כן, לא, אני קורא בצדיקים. דוד המלך. דוד המלך. דוד המלך. ומה דוד המלך כל ימי חייו? איזה חוויות הוא עבר כל ימי חייו? היום גורשתי מלהסתפח בנחלת השם. באו מהמים זידונים. מה היה לו כל החיים שלו? 70 שנה שהוא חי בעולם הזה, מה היה לדוד המלך כל ימי חייו? מלחמות של הסתרות פנים הכי גדולות שיכולות להיות. רודפים אותו, להרוג אותו, לא רק מבחוץ, מבית ומבחוץ. יש לו את היצר הרע הכי גדול בעולם. הוא צריך ללחם עם היצר הרע, גם מתוכו, גם מבחוץ. ומה דוד המלך? ומה דוד המלך? מה הוא עושה כל ימי חייו? מגרשים אותו, רודפים אחריו, מבזים אותו. כמה ביזיונות הוא עבר? כתוב בגמרא במסכת בבא מציעא, דף נ"ט, הגמרא אומרת שמה, שאמר דוד המלך, אם תחתכו את הבשר שלי, לא תמצאו טיפת דם אחד מרוב השפיכות דמים שביזו אותי. מה שהדמים שלי נשפכו מרוב הביזיונות. ככה אומר דוד המלך, כתוב בגמרא. כל יום אחד. תזכיר את זה, הבוז לגיונים. הבוז לגיונים, יפה. עכשיו, כל זה, כל הדבר הזה, כל הביזיונות, הרדיפות, היצר שעבר על דוד המלך, מה דוד עושה עם כל המהלך הזה? מה הוא עושה? מה הוא הפך את כל זה? שירות ותשבוכות לקדוש ברוך הוא. דוד המלך כל ימי חייו הפך את כל הרדיפות האלה לשירות ותשבוכות. זאת אומרת שהרי אנחנו רואים, אנחנו מקבלים איזה ביזיון, היצר המתגבר עלינו, מה אנחנו ישר, זה במקרה הטוב. אם במקרה שאנחנו לא נוסעים עכשיו לתאילנד, אנחנו נשארים עדיין בבית, מה אנחנו עושים? נכנסים למיטה לאיזה יומיים, לוקחים כדור הרגעה ומחכים שיעבור הצמצום ולא רוצים לדבר עם אף אחד בעולם. דוד המלך מה הוא עושה מכל זה? הכל, גם את הכישלונות שלו, גם את הירידות שלו, גם את הביזיונות, הכל מה הוא הופך? שירות ותשבוכות לקדוש ברוך הוא. מזה נעשה כל העניין של ספר תהילים, מהעבודה הזאת. אז אומר ספר הקרניים, מה שכתוב שישלח את העורב ויצא ישוב ויצא יצא ושוב, מצד אחד אמרנו זה מרמז את קליפת אדום, אבל בתוך הדיבור זה גם מרמז על מי שמתמודד עם קליפת אדום. מי זה שמתמודד עם קליפת אדום? דוד המלך. מה דוד המלך אומר בתהילים? ספר הקרניים קודם, כך הוא מתחיל את הספר, הרוב עבדך לטוב. מה זה הרוב עבדך לטוב? סוד העורב. אומר, הוא מבקש ממנו, מה זה הרוב עבדך? הרוב, מה זה הפירוש הפשט של הרוב עבדך לטוב? תן לי ערב, תהיה ערב בשבילי. דוד המלך מבקש מהקדוש ברוך הוא, תהיה ערב בשבילי שאני לא ייפול מכל המלחמות האלה. תשמור עליי שהכל הכל יתהפך לטובה, שכל מה שאני עובר אני מבקש. זה סוד העורב. לכן דוד המלך מצד הקדושה, העורב מרמז על עניין של דוד המלך שכל הזמן רודפים אותו כל ימי חייו, ומה הוא עושה? שר ושירות ותשבוכות ובורח אל הקדוש ברוך הוא מכל זה. אומר ספר הקרניים יסוד נפלא מאוד, למה העורב מצד אחד מרמז על קליפת אדום, מצד שני זה מרמז על דוד המלך, לגלות לנו פה עוד דבר. אי אפשר להתמודד עם קליפת אדום אלא על ידי סוד העורב שבקדושה. העורב שבקדושה זה דוד המלך, רק על ידי הבחינה שלו. מה הלימוד אלינו? מה אנחנו לומדים מהנקודה הזאת? אומר ספר הקרניים, קליפת אדום יש לה כמה בחינות. היא מבלבלת אותנו בתאוות, במידות לא טובות, בשיגונות, בדמיונות של העולם הזה. אבל מה החלק הכי קשה בקליפת אדום? מה? היום מי שמגלה, מבטא את קליפת אדום בעיקר זה הנצרות. אם נתבונן ביסוד של הנצרות, נבין בעצם את כל הקליפת אדום וגם את כל המלחמה
את כל המלחמה שיש כנגדנו, שיש כנגדנו. מה היסוד של הנצרות בעצם? איך הם קוראים לספר שלהם? אם הם קוראים לזה ספר הברית החדשה, מה זאת אומרת? קודם כל שהייתה ברית ישנה. אם זה רק ברית אחת, זה ספר הברית, לא הברית החדשה. אם קוראים לזה הברית החדשה, זאת אומרת שהייתה ברית ישנה. עם מי הייתה הברית הישנה? איתנו. ואז אם כך, אם הקדוש ברוך הוא קראת איתנו ברית, אז למה עכשיו הוא קראת ברית חדשה? מה הסיבה? הם אומרים שהוא קראת איתנו ברית, הם מודים. וזה שהם קוראים לזה הברית החדשה, הם מודים שהוא קראת איתנו. אז למה הוא קראת ברית חדשה? מה הסיבה שהוא קראת את זה? התאכזב מאיתנו, התייאש מאיתנו. הוא ראה שישראל אי אפשר להתעסק, לא כביכול, זה הטענה שלהם. הקדוש ברוך הוא לא הסתדר עם עם ישראל. תראה, כל הזמן מפריעים לי. נתתי להם תורה 40 יום אחרי זה, עשו עגל. עשו עבודה זרה בהר סיני. טוב, סלחתי להם, בזכות משה רבנו סלחתי להם. מה עשו שנה אחרי זה? חטא המרגלים. כל הזמן. בניתי להם בית מקדש, נתתי להם נביאים, בעוונותיהם נחרב בית המקדש. בניתי להם עוד בית מקדש. מה קרה? עוד פעם יחריבו את בית המקדש בעוונותיהם. נו, כמה אפשר להתעסק איתם? הקדוש ברוך הוא התייאש מעם ישראל, וקראת עם הנוצרים ברית חדשה. בעצם זה באמת ככה המהות שלהם, זה כל המהות שלהם. מה המהות שלהם בעצם? שהקדוש ברוך הוא התייאש מעם ישראל. לכן הצדיק שהוא בחינת משיח, שרבנו אמר, ביני ובין משיח אין חילוק, מה הוא צעק, מה הצעקה הגדולה שלו? אין שום יוש בעולם כלל. למה הוא צעק? שהוא אמר אין שום יוש בעולם כלל, זה לא מובן. כשאדם יצא לרחוב, יתחיל לדבר עם אנשים. יש יוש או אין יוש? כמה שיוש, יש יוש. אז איך הבן הוא צעק, אין שום יוש בעולם כלל? אז מה הוא התכוון? הרי יש יוש בעולם. מה הוא התכוון? הקדוש ברוך הוא לא התייאש מאיתנו. ולמה הוא צריך לצעוק את זה? כדי להתמודד עם הקליפה של אדום, שזה הנצרות, שהם טוענים שהוא התייאש מאיתנו. לכן רבנו צעק, אין יוש בעולם. שאנחנו נדע שהקדוש ברוך הוא אף פעם לא התייאש מאיתנו. זה לא אל ויחזב. מה זה, בילם אמר את זה, אבל יצאו ממנו דיבורים של קדושה. מה זה לא אל ויחזב? הוא לא התאכזב מאיתנו. הוא נמצא איתנו עם כל השטויות שלנו, עם כל הדמיות שלנו, הוא נמצא איתנו. למה? הוא יודע שנתן לנו עבודה קשה. זאת אומרת שהיסוד של מלך המשיח ושל דוד המלך, הרוב עבדך לטוב, שהופכים את כל הביזיונות, כל ההסתרות פנים, כל הצער, ואת שורש המוח של קליפת אדום, שמה זה המוח של קליפת אדום? שהקדוש ברוך הוא התייאש מאיתנו. אז כל היסוד של דוד המלך, שכל השבעים שנה, שכל מה שעבר עליו אף פעם לא התייאש ותמיד ברך אל הקדוש ברוך הוא. הוא נתן לנו את הכוח עד שיבוא הבן, משיח בן דוד, עד שיבוא משיח בן דוד, נתן לנו את הכוח לא להתייאש, לא ליפול בדעתנו מכל מה שעובר עלינו. ואיזה דור צריך את הצעקה הזאת בתוכנו? יותר מכל הדורות. הדור שלנו צריך את זה. יותר מכל הדורות הוא צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא לא התייאש מאיתנו. אבל באמת, גם אם נשאל את זה באופן כללי, יש איזה יהודי שיש לו קצת אמונה, למרות שכולם יש להם קצת אמונה, שמאמין לנצרות? יש מישהו מאיתנו בכלל אכפת לו מה הנצרות אומרים? מה זה קשור אלינו בכלל? דמיון שלהם. אבל צריך לדעת, זה לא נכון. שלמה המלך, שהוא גם היה בחינת משיח, אומר, כתוב בספר קהלת, את העולם נתן בליבם. אז צריך לדעת כלל גדול, כל מה שיש בעולם, יש בתוך הלב שלנו, בזיר אנפין. זאת אומרת, כל מה שקורה בעולם, בזיר אנפין זה נמצא בתוכנו. יש ברומא, יש אפיפיור, אז צריך לדעת שלכל אחד מאיתנו יש אפיפיור קטן בתוך הלב. מה ההבדל בין האפיפיור הכללי לאפיפיור הפרטי? האפיפיור הכללי, הנצרות טוענים שהקדוש ברוך הוא התייאש מכלל ישראל. האפיפיור הפרטי לא הולך על הנקודה הזאת, הוא לא התייאש מכלל ישראל. ממך באופן פרטי הוא התייאש. בזה גם האפיפיור אוחז גם, לכן גם יותר קשה לברר אותו. הוא גם לא אומר שרבי נחמן מברסלב לא צדק. רבי נחמן צעק אין שום יוש בעולם כלל, נכון? כלל גדול, הוא מסכים, האפיפיור הפרטי מסכים עם רבנו. הוא אומר כלל גדול, אין שום יאוש בעולם כלל. הקדוש ברוך הוא לא התייאש מעם ישראל. האפיפיור הפרטי אומר שהאפיפיור הכללי טועה, מבולבל, מדומיין. אבל הוא בא אלינו עם התורה, מה הוא אומר לנו? הוא אומר הכלל גדול, אין שום יוש בעולם כלל. אבל הוא אומר, אבל חז"ל אמרו, בכל כלל יש יוצא מן הכלל. אתה יוצא מן הכלל הזה.
לך, ממך הוא יתייאש, ותסתכל איך שאתה נראה. תראה מה, איך אתה מתנהג, מה עובר עליך. ממך באופן פרטי הוא כן יתייאש. כל הסוד של העורב זה לא רק לדעת שהאפיפיור הכללי מדומיין, אלא גם האפיפיור הפרטי שבתוכנו מדומיין. שהקדוש ברוך הוא יתייאש מאיתנו. הנקודה הזאת למעשה זה סוד הבירור של העורב. הסוד של הבירור. היונה זה לקיים את התורה, כמו שאמרנו. פשט התורה, התורה, המצוות, ההלכות, להניח תפילין, לשמור שבת, זה פשט התורה, זה נקרא תיקון היונה. לא להתייאש משום מצב, ולא לעזוב את הקדוש ברוך הוא בשום מצב, זה סוד העורב. באמת, נשאלת השאלה מי יותר גבוה? העורב או היונה? באמת התיקון של העורב יותר גבוה. לכן אומר ספר הקרניים, יונה מרמז, אמרנו כמה רמזים, עוד רמז, מרמז על הנביא יונה בן אמיתי, שאומר ספר הקרניים שהוא היה משיח בן יוסף. והעורב זה דוד המלך, זה משיח בן דוד. העורב והיונה מרמזים על שתי משיחים. ומה ההבדל ביניהם? שהיונה זה לקיים את התורה כפשוטו. זאת אומרת, מניחים תפילין, מגיע שבת, שומרים שבת, עושים את מה שצריך. העורב זה בעצם סוד התיקון במקום שאדם לא יכול לקיים את התורה. ואז במקום שאדם לא יכול לקיים את התורה, האדם, היצרה בא ואומר לאדם, נכון שהקדוש ברוך הוא לא יתייש מכלל ישראל, ואני לא מסכים עם האפיפיור שיושב ברומא. אבל ממך הוא בוודאי שיתייש. תסתכל לך איך אתה נראה, תראה כמה שטויות יש לך בראש. אז זה סוד הבירור של העורב. סוד הבירור של העורב זה הנקודה הזאת, לא להתייאש בשום מצב, לא להתייאש בשום מצב. ודוד המלך הוא היה הצדיק הראשון שנכנס לעבודה כל כך גדולה בנקודה הזאת, כדי להעיר לנו. והגמרא אומרת, עד כמה הוא היה צריך להילחם, עד כמה היה צריך להתמודד, עד הכישלון. לכן לא נכשל דוד אלא להורות תשובה ליחיד, לכל יהודי ויהודי, יחיד זה כל יהודי ויהודי, עד ביד משיח צדקנו, להורות תשובה. מה זה להורות תשובה? אל תתייאש מהרחמים של הקדוש ברוך הוא. תדע שאפילו הגעת לאן שהגעת ונפלת לאן שנפלת, ברגע שאתה מתעורר וצועק אל השם, הוא מיד מקשיב אליך, מיד הוא יעלה אותך, מושיט לך יד איפה שאתה תהיה. אפילו עברת על כל התורה כולה, עשית את העבירות הכי גדולות בעולם, אם אתה מתעורר אל הקדוש ברוך הוא, מיד הוא מושיט לך יד. לכן, אחד מהשושלת של דוד היה צריך לראות את זה עוד יותר הלכה למעשה. מי זה היה? מנשה. מנשה היה ממלכי יהודה, זה בן אחרי בן של דוד המלך, היה מנשה. ומנשה, כתוב, 22 שנה לא הייתה עבירה שלא עשה. אם זה עבודה זרה, אם זה גילוי עריות, אם זה שפיכות דמים, הכל עשה. הכל עשה. שאלה, אחרי 22 שנה, שעשה דברים נוראים, עמיד צלם, עבודה זרה בהיכל, בתור בית המקדש, עמיד צלם. עבר על כל התורה כולה, שלח עליו הקדוש ברוך הוא את מלך בבל. תפס אותו, הביא אותו לבבל, מלך בבל הביא את מנשה למלך בבל, שם אותו על סיר, התחיל לבשל אותו. מה עשה מנשה? מנשה... הוא יודע את כל הסודות של עבודה זרה, התחיל לקרוא לזה, התחיל לקרוא לזה, התחיל לקרוא לזה, מי ענה לו מהעבודה זרה? פסלים, כוכבים, מי ענה לו? אף אחד לא ענה לו. מה אומר מנשה? אומר מנשה לקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה? עכשיו בוא נראה אם אתה באמת השם, בעל הכוחות האמיתי. אם אתה מציל אותי מפה, אני חוזר בתשובה. שימו לב, יש חוצפה יותר גדולה מזאתי. הוא מתבשל על הסיר אחרי 22 שנה שעברת על כל התורה, כל העבירות שיכלו להיות בעולם עברת עליהם. עכשיו מבשלים אותך על סיר, אתה אפילו לא בא בהכנעה, אתה אומר בתנאים. אם אתה באמת, אתה באמת בעל הכוחות כולם, אתה באמת מלינג ושולט על הכל, תציל אותי על זה, אני חוזר בתשובה. הוא דובר לו, בתנאים אני חוזר בתשובה. בוא תוכיח את עצמך. כאילו מנשה, מתבשל לסיר, הוא אמר לקדוש ברוך, בוא תוכיח את עצמך. המלאכים אמרו לקדוש ברוך, הוא אומר את הגמרא, המלאכים אמרו לקדוש ברוך, אל תקשיב לו. הקדוש ברוך אמר, יהודי קורא אליי, אני מקשיב לו. בצורה כזאת? כן, בצורה כזאת. פתח לו פתח, זה הסוד של הפתח של ההי העליונה, שהמנשה, הוא פתח לקדוש ברוך הוא, למה בהי יש שתי פתחים, אחד מלמטה, אחד מלמעלה? מי שחוזר בתשובה בדרך נורמלית, אז אולי מלמטה למעלה, זה יכול להיכנס דרך הפתח התחתון. אבל מי שיש לו כבר כזאת חוצפה, המלאכים רצו לסגור את הפתח הזה, הקדוש ברוך אמר, בסדר, אני פותח לו פתח עליון, שיחזור בתשובה. בא מלאך, אמר לו בסדר, בא מלאך, לקח אותו לירושלים, יחזיר אותו מהסיר לירושלים, לארמון שלו, להיות מלך. אומרת הגמרא והזוהר הקדוש,
שעוד 33 שנה היה מלך. סך הכל היה 55 שנה מלך בירושלים. בגלל שאף אחד לא היה כל כך הרבה זמן מלך בירושלים. ולא היה בעל תשובה גדול כמוהו, כמו מנשה. בזה הוא חזר בתשובה. כתוב שכל יום בכה והתחרט ועשה תשובה גדולה מאוד ועצומה. הזוהר הקדוש אומר שהוא ממונה על האחד של הבעלי תשובה בגן עדן, מנשה. מה בא ללמד אותנו? סיפורי התורה, הנביאים הכתובים, זה כתוב בספר מלכים. זה לא סיפורים רק לספר לנו היסטוריה. זה בא ללמד אותנו שדוד המלך, שזה היה סבא רבא של מנשה, התחיל לגלות את הנקודה של אין שום יוש, בא מנשה וגילה שהקדוש ברוך הוא לא עוזב נשמה יהודית, אפילו שירדה לשאול תחתיות, ועברה על כל התורה בכל הבחינות, וגם אומר לקדוש ברוך הוא, אני אחזור בתשובה בתנאים, בוא תוכיח את עצמך, יש לך צ'אנס עכשיו להוכיח את עצמך, וגם שם לא היה שום ייאוש. למה? כי הקדוש ברוך הוא לא עוזב שום נשמה יהודית, לכן גם מנשה זה אותיות נשמה, לבחינה הזאת. אז העורב, בבחינה הזאת, העורב מגלה בעצם את העבודה שלא לעזוב את הקדוש ברוך הוא בשום הסתרה ושום צמצום. ושום הסתרה ושום צמצום, זה לפעמים אדם שומר את התורה, אבל הוא בהסתרה, הוא בירידה, הוא בחשיכה רוחנית. זה בחינה אחת. יש בחינה עוד יותר עמוקה, שאפילו שאדם עבר על התורה, הוא יודע שהקדוש ברוך הוא יקבל אותו ויחזיר אותו בתשובה שלמה, גם אם עכשיו גם עכשיו יש לו עוד יצר גדול נגד התורה, אבל הוא צועק לשם מתוך זה, וזה הבחינה של זה הסוד של העורב. לכן העורב זה בעצם, מתי זה היה? אם אנחנו אומרים שבקפי באלול הקדוש ברוך הוא התחיל לברוא את העולם, אבל יש הכנה לבריאת העולם, זה היה מי"ז באלול עד כף ד' באלול, זה ההכנה, זה עוד יותר גבוה מההכנה. סוד העורב התחיל בכלל ביוד באלול, עוד לפני זה עוד לפני ההכנה. מדוע? כי מיוד זין באלול עד א' בתשרי, השבועיים האלה, זה הקלקול והתיקון. ואיך הקלקול נעשה, ומה התיקון? על ידי התורה והמצוות. אבל זה שבעה ימים עוד לפני, בכלל סדר הבריאה. זה יותר גבוה מכל סדר הבריאה. מה התכלית שלו? שזה בעצם סוד העורב. מה התכלית של סוד העורב? זה לגלות את הקשר הנצחי בין יהודי לבין הקדוש ברוך הוא, שזה מעל הבריאה ומעל התורה. איך אנחנו מקיימים את זה הלכה למעשה? מה העבודה שלנו פה בהלכה למעשה? זה לא עוזבים את הקדוש ברוך הוא בשום מצב. שאדם לא עוזב, גם שאדם עושה טעויות ושטויות ומדבר שטויות וחושב שטויות ורוצה שטויות, גם לא תעזוב את הקדוש ברוך הוא. אז מה, איך אני לא אעזוב אותו? אני רוצה עכשיו, אני רוצה דברים נגדו. בסדר, תוך כדי שאתה רוצה דברים נגדו, תדבר איתו, תבקש ממנו שהוא יציל אותך מהדבר הזה. היה סיפור לפני הרבה שנים, זה היה קרוב ל-20 שנה, סיפר לי איזה יהודי שחזר בתשובה, והוא גדל במקום, היה מאוד מאוד מכור לסמים מאוד קשים, וברוך השם חזר בתשובה, התנקה והקים בית, היו לו 3 בנות אז באותו זמן. יום אחד הוא בא ומספר לי בצער עצום שהיצר מאוד מתגבר אליו, מדי פעם בפעם הוא נופל בזה. עכשיו הוא אומר, אני יודע, הנפילה שלי זה לשאול תחתיות, אני לא עכשיו אני נופל קצת, כשאני נופל זה אני יכול לאבד את כל החיים, את כל המציאות שלי. אמר לי, מה אני אעשה? עכשיו אמרתי לו, בדי, עושים את הכל כדי לא להגיע לזה. אמרתי לו, בדי, אתה עושה את הכל כדי לא להגיע לזה. אמר לי, ומה אני אעשה? לפעמים היצר יותר חזק ממני, ואני נוסע. אמרתי לו, איפה אתה קונה את זה? אמר לי, בלוד. אז היה, אני לא יודע היום, אבל אז היה המרכז, היה, הסופרמרקט היה בזה. איך הם קראו לזה אז? בזול ובחסד, משהו כזה. בזול ובחסד. אז אמרתי לו, תגיד, אתה יצא מקריאת ספר. עד בלוד, כמה זמן לוקח לך להגיע? הוא אומר, ב-50 דקות. אמרתי לו, אתה יודע מה תעשה ב-50 דקות האלה? הוא אומר לי, מה אני אעשה? הוא אומר, 50 דקות האלה, תעשה את השעה התבודדות שלך. הוא אמר לי, מה אתה רוצה? שאני הולך לקנות סמים ואני אעשה התבודדות? אמרתי לו, למה לא נעים לך? הוא אומר, ברור שלא נעים לי. אז אמרתי לו, מה אתה חושב שהקדוש ברוך הוא לא יודע שאתה הולך לקנות סמים? אם אתה תדבר אז הוא ידע, ואם לא תדבר אז הוא לא ידע. אז אמר לי, לא, הוא יודע, אבל לא נעים לדבר איתו. אמרתי לו, תהפוך את האי נעימות הזאת, את ההסתרה הזאת, את הירידה הזאת, תהפוך לדיבור עם הקדוש ברוך הוא. אמר לי, טוב, מה אני אדבר איתו? אמרתי לו, ספר בדיוק מה קורה לך. ספר לו לקדוש ברוך הוא, היצר התגבר עליי, אני הולך עכשיו לקנות
אני הולך עכשיו לקנות סמים, לא מצליח להחזיק מעמד. אז אמר לי, מה, אפשר לדבר עם הקדוש ברוך הוא על זה? אמרתי לו, לא אפשר לדבר עם הקדוש ברוך הוא על זה. זה הדבר שאולי היצר יתגבר לך כדי שתדבר איתו. אמרתי לו, תראה, אז הוא התקרב פה לברסלב. אז אמרתי לו, תראה, אתה יודע, ברוך השם, הרבה מברסלב הולכים לעשות התבודדות. אבל עוד אף אחד בבריאה עוד לא עשה התבודדות בדרך שהוא הולך לקלוט סמים. זה אתה תהיה הראשון. יש לך, אתה מייצר התבודדות שעוד לא הייתה מימות עולם. ברוך השם, באמת הוא עשה את זה. הוא עשה את זה, והיצר אמר, רגע, מה אני נותן לו עכשיו זה, התעוררות להתבודדות? שישב בבית. אני לא צריך יהודי מתבודד, אני רוצה יהודי מדוכה. אני אוהב, היצר סך הכל אוהב אותנו, רק שנהיה עצובים, מדוכאים, שבורים ברוחנו. אז אתה לא יודעת, זה שיהודי לא נשבר, זה שיהודי לא נשבר, הוא הופך כל מציאות שבה הוא נמצא, לחיבור עם הקדוש ברוך הוא, זה נקרא סיכון העורב. להתחבר ולא להיפרד. כי קליפת אדום, כל העניין שלה זה להפריד אותנו מהקדוש ברוך הוא. מישהו אמר לי לפי כמה ימים, פירוש במה זה אין שום יאוש בעולם כלל. הוא אמר לי, בעולם, בחוץ אין יאוש. עולם כמנהגו, כל היאוש זה רק בתוכנו, זה רק האדם. התיקון של העורב זה להרחיק מתוכנו את הנקודה הזאת של ההרגשה של הפירוד, שהקדוש ברוך הוא לא אוהב אותי, לא רוצה אותי, סגר לי את הדלתות, להפוך את כל זה לחיבור, זה נקרא הסוד של התיקון של העורב, ובאמת זה יותר גבוה, יותר גבוה. ההלכה למעשה, אנחנו צריכים להתנהג לפי מסלול היונה. לעשות, להשתדל לעשות, להילחם לעשות מה שהקדוש ברוך הוא גילה לנו על ידי התורה. אבל כשאנחנו לא מצליחים, ועובר לנו מה שעובר לנו, אז אנחנו צריכים לדעת שיש לנו את הנקודה של העבודה של העורב, וזה התרי משיכין, זה יוסף ודוד. ובאמת העבודה של העורב בפנימיות היא יותר גבוהה מהעבודה של היונה. מדוע? כי בעבודה של היונה, זאת אומרת שאנחנו מקיימים תורה, אנחנו מגלים בעצם שאנחנו עובדים את הקדוש ברוך הוא בעולם הזה. זאת אומרת, מה, עובד של הקדוש ברוך הוא, אז זה עבד השם. מי שמקיים את התורה נקרא עבד השם. אבל כשאדם מגלה, מתחבר עם הקדוש ברוך הוא, גם כשהוא לא מתנהג בסדר, מה הוא מגלה? בעצם, מה? בן. שהוא מגלה שהוא בן של הקדוש ברוך הוא. בן זה חיבור, זה החיבור הנצחי, שהוא מעל, בעצם, מעל גדרי התורה. זה מגלה בעצם את הקשר הנצחי שלנו עם הקדוש ברוך הוא גם מעל גדרי התורה. כתוב, בתהילים כתוב, ואני אמרתי בחופזי כל האדם כוזב. אומרת הגמרא, על מה התכוון דוד המלך שאמר, ואני אמרתי בחופזי כל האדם כוזב. אומרת הגמרא שפעם אחת הוא ברח משאול, וכיתרו אותו, זה היה בגבעת הקהילה, ליד חברון. שאול עם האלפים של חיילים כיתרו את הגבעה, ודוד לבד. זה היה אחרי חצות לילה. דוד המלך אמר, עכשיו אין לי סיכוי להינצל. יש פה עכשיו 2,000 חיילים סביב הגבעה הזאת. שאול והחיילים מחכים שיעלה השחר, איך שיש אור, עולים על הגבעה, וכבר נפסק הדין, לא צריך להביא אותי עכשיו למשפט וזה, הם באים להרוג אותי על המקום. דוד המלך אמר, בצמצום הזה שעבר עליו, אמרתי, אם כך, שמואל הנביא שאמר שאני אהיה מלך, כוזב. ואני אמרתי בחופזי, בשעה שברחתי שמה בגבעת הקהילה משאול, אני אמרתי בחופזי, כל האדם כוזב. מי זה כל האדם? האדם שבדור, צדיק הדור. מי זה צדיק הדור? שמואל הנביא, שכולם ידעו שכל דבר שלו זה בדבר השם. אמרתי, ואני אמרתי שגם הוא כוזב בזה שהוא אמר שאני אהיה מלך. ובאמת מה קרה? לפני עלות השחר הודיעו לשאול שהפלישתים התקיפו באיזשהו מקום, והיה פיקוח נפש, הוא היה חייב לעזוב את הגבעה, וככה דוד ניצל. אבל לפני שהוא ניצל, אז דוד המלך אומר, ואני אמרתי בחופזי כל אדם כזה. ובאמת, אם ננסה להתבונן בזה, זה פגם גדול מאוד מצד דוד. דוד, איפה האמונה שלך? אתה יודע מי זה שמואל הנביא. אתה יודע שכל דיבור של שמואל הנביא, זה היה בדבר השם. זה הנביא הכי גדול, אחרי משה רבנו, הנביא הכי גדול בכל הדורות, שמואל הנביא. אתה יודע מי זה שמואל הנביא. איך אמרת על דוד, על שמואל הנביא, זה כמו שאדם יגיד, על גדול הדור, שכולם יודעים שהוא גדול הדור, יגיד עליו זה, הוא כוזב. איך אמרת כזה דבר? הוא אומר בחופזי, בסדר, קיבלתי.
לימדתם זכות על דוד המלך, קיבלתי את הלימוד זכות. צודקים? באמת, אין נתפס, אין אדם נתפס בשעת צערו. נכון, דוד המלך, מלכה משיחה, הצדיק הכי גדול בעולם, אבל בשעת הצמצום והקושי, אפשר להבין אותו. אז אנחנו מלמדים זכות על דוד המלך, נכון? בסדר, אז טעית, אבל אנחנו באמת מבינים אותך. אבל השאלה שלנו עכשיו היא שאלה אחרת. אתה טעית, נפלת, דיברת, חשבת שלא קרוי. לא רק לרשום את זה, להפוך את זה לתהילים, שירות ותשמרות הקדוש ברוך הוא, את הירידות שלך, את הטעויות שלך, אתה הופך, מבינים אותך, מלמדים עליך זכות, אתה לא אשם, בסדר, זה אנחנו מקבלים. אבל למה אתה הופך את זה לשירות ותשבחות? באמת יש פה לימוד נורא מאוד, שגם הירידות שלנו יש שירות ותשבחות לקדוש ברוך הוא, שברגע שאדם חוזר לקדוש ברוך הוא, גם הירידות שלו הופכות להיות שירות ותשבחות לקדוש ברוך הוא. זה העומק של הגילוי. כי למה כתבת את זה בתהילים, את הפסוק? אנחנו מבינים אותך, אין לנו טענה כנגדך. אבל דוד המלך מלמד אותנו דבר עצוב ונורא. דוד המלך מלמד אותנו, גם הירידות שלי, גם השטויות שלי, גם הטעויות שלי, ברגע שאני חוזר לקדוש ברוך הוא, זה מתהפך להיות הכל שירות ותשבחות לקדוש ברוך הוא. זה בעצם עומק הלימוד של הפסוק הזה, וזה נקרא סוד העורב. אז דוד המלך אומר, ערוב עבדך לטוב, תשמור עליי לטוב. מה זה תשמור עליי לטוב? תעזור לי לראות איך כל מה שאתה מנהיג אותי וכל מה שאתה מעביר אותי זה רק לטובה, כדי להפוך את כל המציאות של העולם הזה, כל הניסיון וההסתרה והצמצום ולפעמים שאנחנו מרגישים בזיון, להפוך את זה לחיבור ולא לפירוד. זה בעצם השורש של הגלות האחרונה. ועכשיו יש הרבה ניסיונות בהרבה תחומים, במידות לא טובות, בתאוות, בדמיונות, כל העולם מלא דמיונות. עכשיו מה שקורה, לא סתם קוראים לזה, עכשיו למציאות של העולם קוראים מדיה, מלשון מדמה, זה הכל משדרים לנו כל היום דמיונות. אבל השורש של זה, זה צריך לדעת שזה יותר גבוה. הכל השורש של זה, זה הפירוד או החיבור. כאשר כל העניין של קליפת עשיו, קליפת אדום, זה להפיל עלינו תחושות שאנחנו נפרדים מהקדוש ברוך הוא, ולולי הצדיקים האמיתיים, שמתחיל מהאבות הקדושים כמובן, אבל דוד המלך, הענף הזה, הדרך הזאת של מלכה משיחה, ושרבנו כל כך העיר את זה, העיר באלף, העיר בתוך הנשמות שלנו, לא להתייאש ולא להיפרד בשום מצב, בשום מעבר שאנחנו עוברים. להפוך את כל הפירוד לחיבור. ובזה גם נקשר את זה לעניין של קין. קין, כתוב בפרשת בראשית, קין, כתוב, והווה קין מפרי אדמה. רשי כותב, וזה מדרש חזל, מה זה מפרי אדמה? פשטן. גרוע שבפירות. הביאים דבר גרוע. אז לא שאל אל קין ולא למנחתו. שימו לב, כתוב, בתורה כתוב, ולא שאל השם לא אל קין, לא אל קין ולא אל מנחתו. לא אל מנחת קין. יש פה שתי הסתרות. קודם כל הוא אומר לו, אני לא מקבל את המנחה שלך, הקורבן שלך לא עולה. דבר שני, הוא אומר לו, לא רק את הקורבן שלך אני לא מקבל, לא שעה אל קין ואל מנחתו. זאת אומרת, שתי הסתרות יש פה. גם את הקורבן שלך אני לא מקבל וגם אותך אני לא מקבל. אל קין ואל מנחתו, זה שתיים, זה שתי דברים, שתי הסתרה בתוך הסתרה. מה כתוב? ואיחר לקין מאוד ויפלו פניו. נכנס לצמצום, הקדוש ברוך הוא דוחה אותי, זרק אותי. מיד אחרי זה, מה כתוב? ולא שעה אל קין ואל מנחתו, ואיחר לקין מאוד ויפלו פניו. אנחנו יכולים להבין למה נפלו פניו? נכנס לצמצום, דחו אותי, הבאתי קורבן. אולי, לא יודע, אולי לא בסדר משהו בקורבן שלי, אבל הבאתי קורבן. אז אנחנו מבינים שהוא נכנס לצמצום. מה הפסוק שאחרי זה? ויאמר השם אל קין, למה חרה לך ולמה נפלו פניך? הוא מיד אומר לו, מה נפלת, קין? למה נפלת? הלא אם תיטיב, סט. אם תיטיב, סט. מה זאת אומרת אם תיטיב, סט? מה המשמעות של זה אם תיטיב, סט? אז עכשיו צריך קצת להבין, קין, יש, זה שאלה מתי זה היה החטא של קין, לא החטא, אחר כך החטא שהוא הרג את הבל, אבל זה, מתי הם הביאו את המנחה? יש כמה דעות בחזל, הדעה המרכזית זה חצי שנה אחרי בריאת העולם, ליל הסדר, העולם נברא בתשרי לפי זה, בליל הסדר זה היה המנחה הזאת, ואז קין מביא פירות לא טובים. עכשיו רגע, למה הבאת פירות לא טובים?
יש לך ענבים, רימונים, מפרסקים טובים, אז הבאת פשטן. עכשיו, אתה מתקמצן על זה, על 2 קילו ענבים, מתקמצן. כמה תחרות כבר הייתה בעולם, חצי שנה אחרי בריאת העולם, שקין צריך עכשיו לדאוג בתחרות בשוק, הוא רוצה להשאיר לדוכן את הפירות הטובים? מה היה כבר? ואם אתה כבר מביא מנך לשם, אתה לא, אתה שנולדת בגן עדן ואתה נביא, קין היה נביא, הנה אנחנו רואים בפסוק, הקדוש ברוך הוא מדבר איתו, זה נביא. אתה מתקמצן על הפירות הטובים והבאת מהפירות הגרועים. לכן צריך להבין שוודאי שכל הסיפור של קין זה סיפור אחר לגמרי, לגמרי. זה לא יודע שזה לא הפירוש הפשוט. אלא קין, אומר רבנו אריה הקדוש, שקין הוא מסוד הגבורות. מה זה סוד הגבורות? אבל הוא מצד החסדים, וסייד מקין הוא מצד הגבורות. מה זה תיקון הגבורות? תיקון הגבורות נקרא הצמצומים וההסתרות של העולם הזה. והעבודה שהתיקון של זה, זה בתוך הצמצומים, בתוך ההסתרות, זה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. קין הביא פשטן, אומר רבנו אריה הקדוש, פשטן, שורש הפשטן זה בגבורות. בקורבן שלו הוא כיוון להמתיק את כל הגבורות, הצמצומים וההסתרות שיהיו עד ביאת משיח צדקנו. לצורך זה ולתכלית זאת הוא הביא את הקורבן שלו, את הפשטן. הקדוש ברוך הוא אמר לו, קין, אתה רוצה לתקן את כל הגבורות? כל הצמצומים, אתה רוצה לתקן, עד ביאת משיח תתקנו? בסדר, יש לך כוונה טובה. בוא נראה, תתקן. איך תתקן? לא רוצה אותך. זה הצמצום וההסתרה הכי גדולה. הצמצום וההסתרה הכי גדולה שנותנים לאדם הרגשה, או שמראים לו, לא רוצים אותך. מיד, אתה רוצה לתקן את כל הגבוהות, כל הצמצומים. אבל מה קרה לקין? ואיחר לו מאוד ויפלו פניו. מיד נפל בחלישות דעת גדולה מאוד. והקדוש ברוך הוא מסייע לקין, הוא מסייע לו, קין. מה הוא אומר לו? למה חרה לך ולמה נפלו פניך? הוא אומר לו, מה נפלת? מה נפלת מזה שצמצמתי אותך? בסדר, זרקתי אותך, לא רוצה אותך. מה אתה לקחת את זה כל כך ללב? שימו לב, כמה הקדוש ברוך הוא עוזר לקין, עוזר לקין בהתמודדות הזאת. הוא אומר, מה? אבל לא אם תיטיב סט. מה זה אם תיטיב סט? הוא אומר על שיחת סט, אם תיטיב, אם תסתכל בעין טובה גם על זה שצמצמתי אותך, מה זה סט? תהיה יותר גבוה מאבל. אתה לא אומר, זה הניסיון שלך. אז זה גוף הניסיון שלך. רצית להביא קורבן של תיקון ההסתרה? בסדר, הנה, אני מיד מעמיד אותך בניסיון. אתה רוצה לתקן את כל ההסתרות. בסדר, כיוונת כוונות טובות. הנה, עכשיו אני מיד פועל את הכוונות שלך. רד להסתרה שאני לא רוצה אותך, ותסתכל גם על ההסתרה הזאת בעין טובה. אבל קין לא יכול לעשות את זה. כזאת הסתרה הוא עבר, לא יכל לעשות את העבודה הזאת, הלך והרג את אבל בעקבות ההסתרה. אם אדם לא מסתכל בעין טובה, זה לימוד גדול. אם אדם לא מסתכל בעין טובה על הנהגה של הקדוש ברוך הוא, מחר הוא הולך להרביץ למישהו. הלך והרג אותו. כמה ימים אחרי זה כבר הרג את אבל. אם היה מסתכל בעין טובה על הנהגה של הקדוש ברוך הוא, יכל להסתכל בעין טובה גם על אבל. הוא יכול להסתכל גם בעין טובה, ולא היה מקפיד על אבל ולא היה הורג אותו. אבל ברגע שאדם לא רואה את הטוב של ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, ובעצם הוא מקפיד על הקדוש ברוך הוא, מיד ההקפדה יורדת על העולם הזה. כבר הוא ימצא מישהו. ברגע שאדם לא מסתכל בעין טובה, אחרי שעתיים הוא תופס מישהו ברחוב שמעצבן אותו ומתחיל לריב איתו. זה השורש של כל המריבות, הדבר הזה. אז זה, מי תיקן את העניין של קין? העורב. התיקון הראשון של העורב, מי זה? דוד המלך. לכן, שאחרי שהוא הרג את זה, אחרי שהוא הרג את אבל, אחרי שהוא אומר לו, ויאמר השם אל קין, אי אבל אחיך. איפה אבל? מה אומר לו? ויאמר, לא ידעתי. אז הוא אומר, אחי אנוכי? מה, למה אני, מינית אותי להיות בייביסיטר שלו? מה אתה שואל אותי איפה הוא? אומר לו, ויאמר, מה עשית? כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה. מה קין עושה? מה, שימו לב, מה התגובה הראשונה של קין? אי אבל אחיך, מה אומר לו? לא ידעתי, עוד לפני זה, לא ידעתי. מכחיש את האמת. נפלת, טעית, הרגת אותו, לא ידעתי, מכחיש את האמת. שנתן הנביא בא לדוד המלך בעניין של אוריה החיתי ובת שבע, אמר לו, משל, כבשת הרש, דוד אפילו לא הבין על מה הוא מדבר, שאל לו, תגיד, מה הדין שלו? מה הדין של זה שגזל את כבשת הרש? מה הוא אמר לו? בן מוות האיש. ככה רצה לפני. מה אמר לו נתן הנביא? אתה האיש. שימו לב, אמר לו, חטאת על השם. מה אמר לו דוד המלך? חטאתי לשם. מיד הוא אומר חטאתי לשם. בזה הוא תיקן את מה שקין אמר, לא ידעתי.
קין מכחיש את האמת, כל הנקודה של העורב שבקדושה זה לא להכחיש את האמת. כן, חטאתי, אני עושה תשובה, אני מתחיל לשמה התחלה את הכל. יהודה. מה? וזה השורש של יהודה ודוד. יהודה זה השורש של או העורב, ודוד זה העורב. יש איזה רמז שכתוב גם לא שעה אל קין ואל מלכתו, שרשום שעה. זה רק לאותה שעה הוא לא שאל למלכתו, בכוונה הוא עשה לו את זה. זה לא שמלא יותר מקיים. הוא היה צריך לתקן יותר עמו. הרב ברלנד שליטה אמר, פעם דבר נורא, היה בזמן השואה, היה תפקיד, ממש דבר נורא, זונדה קומנדו. יודעים מה זה זונדה קומנדו? זה היו יהודים שהיו מעבירים את הגופות מהתייגזים למשרפות. 16 שעות ביממה. זה דבר שאי אפשר לתאר בכלל. מה, איזה מציאות זה, שבעזרת השם לא יהיה כבר יותר לעד ונצח נצחים דברים כאלה. אז פעם אחת הם הצליחו, הקבוצה של זונדה קומנדו, הצליחו להשיג זוג תפילין. ומה היו עושים? בעצם כל הזמן היו צריכים להעביר. אז הם עשו מתמצות כזאת הטעיה, שכל פעם יישאר מישהו בתוך התאי גזים אחרי שהם הרגו את היהודים, ויניח את התפילין, והיו מתחלפים ביניהם. עד שאחרי כמה זמן הנאצים ממח שימם וזכרם תפסו אותם. הנאצים מרוב תדהמה אמרו להם, פה אתם מניחים תפילין? פה אתם מאמינים בקדוש ברוך הוא? והם אמרו להם, כן, גם פה. אז הרב אמר דבר נורא, הוא אמר שקין רצה לתקן את כל ההסתרות עד הזונדה קומנדו, שזו הייתה הכוונה שלו. אבל באמת אנחנו רואים שעם כל זה שאין לנו שום השגה, שום דבר בכאלה מצבים נוראים, שבעזרת השם גם לא נצטרך לחוות את זה יותר, אבל יכול להיות שמבחינה מסוימת הדור שלנו עובר אפילו ניסיונות יותר קשים. לא שזונדה קומנדו, אלא מראים לבן אדם, אנחנו לא רוצים אותך, ולא רק זה, איך זה? זה בא בחוויות פנימיות, ברגשות. פתאום מגבירים על האדם שיגעונות וכן הלאה, ורצונות של העולם הזה, והצבויות של העולם הזה, ויושים של העולם הזה. ואת כל זה צריך לחבר. צריך לחבר, וזה סודה עורך. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.